שלום לכולם. בפרשה שאנחנו נקרא פרשת חיי שרה, בסוף הפרשה יש פסוק שיכול ללמד אותנו מעט גם עניין אקטואלי על המלחמה ועל המאבקים שיש לנו היום על ארץ ישראל. בפסוק כתוב, אחרי שאברהם מת, ויקבע בימות אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע ויאסף אל עמיו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה. אומר כאן רש"י, יצחק וישמעאל, מכאן שעשה ישמעאל תשובה והוליך את יצחק לפניו, והיא שיבה טובה שנאמרה באברהם. אז רש"י אומר בעצם שתי נקודות. נתחיל מהסוף, כתוב כמו שהקראנו קודם, ויקבע וימות אברהם בשיבה טובה. אז מכאן קודם כל שיבה טובה, לא יכול להיות ששיבה טובה תהיה לו אם ישמעאל חס וחלילה לא חוזר בתשובה וחוזר לדרכו של אברהם אבינו. זה רש"י אומר בסוף. אבל בהתחלה רש"י אומר ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. אז מה הראיה שישמעאל חזר בתשובה? שכתוב יצחק וישמעאל, זאת אומרת קודם כל היה יצחק ואחר כך ישמעאל. שואל המהר"ל, מי אמר שהרמז כאן זה שישמעאל חזר בתשובה? בגלל זה קודם כל יצחק ואחר כך ישמעאל. אולי הוא הכיר בזה שיצחק הוא בן הגבירה, הוא בנה של שרה, וישמעאל הוא בן השפחה, ולכן הוא נתן ליצחק לבוא לפניו. אומר המהר"ל, ואני אקריא את המהר"ל בפנים בספרו גור אריה על רש"י על התורה. אומר כאן המהר"ל, ואין זה קשיא, זה לא קושיה מה ששאלנו, שאם רשע היה ישמעאל, מפני שכל רשע שונא צדיק, היה השנאה מקלקלת השורה, ולא היה מוליך את יצחק לפניו, אף על גב שהוא בן הגבירה. וכך פירושו, כי ישמעאל עשה תשובה, ולא היה עוד רשע ששונא את הצדיק, ולפיכך היה מוליך את יצחק לפניו כראוי. והדבר הזה מלמד אותנו על המאבק שיש לנו עם שונאי ישראל הגדולים שיש לנו היום, שזה הערבים שרוצים להוציא מאיתנו את ארץ ישראל. העניין של הערבים הללו זה שהם שונאים אותנו, והשנאה מקלקלת את השורה, לא יעזור שום דבר. הם לא רוצים לדעת מי בן הגבירה, מי בן השפחה, איפה הדת האמיתית, איפה האמונה האמיתית, איפה האמונה המזויפת. זה לא מעניין אותם, זה שנאה, פשוט שנאה, הכל מתחיל משנאה. בגלל זה מה שאנחנו צריכים לעשות זה להרבות באהבה, קודם כל אהבה, כמו שהרב צבי יהודה קוק זיכרונו לברכה היה רגיל לומר על הלל הזקן, שכתוב אוהב את הבריות ומקרבם על התורה. הבסיס קודם כל זה אהבת הבריות, קודם כל שלא תהיה שנאה, בלי קשר לתורה. על זה אפשר לבנות תורה. אותו דבר גם הפוך לצערנו הרב, כשיש שנאה אז אין אמת, אין אמת, האמת נעדרת, לא מעניין את האמת. זה שהוא בן הגבירה והוא בן השפחה זה לא מעניין, בגלל שמרוב השנאה, השנאה מקלקלת ישועה. אז אנחנו בעזרת השם נקווה לאהבה שהיא תקלקל את השורה, ובעזרת השם נזכה בקרוב לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. שבת שלום לכולם.